דידי וחבריו הסלבריטאים במסיבות שלהם היו מפחידים ילדים בני 15 ואז לוקחים את דמם ומזריקים לגופם מפני שבעת הפחדה מופרש הורמון שגורם לך להיראות יותר צעיר וזה הוכח מדעית. זו דוגמה לתיאוריה סופר ויראלית שרץ היום בטיק טוק סביב הפרשייה שמסעירה את אמריקה. לא, לא המצאתי את זה. סלבריטאים שמסתבכים בפלילים תמיד היו בעלי עניין הציבור. מי לא זוכר את הלילה שאו-ג'יי סימפסון נסע בפורד ברונקו שלו במרדף משטרתי מצולם, או פרשייה דודו טופז, וסליחה שאני מסגיר את הגיל שלי כאן, אבל מה שקורה היום באמריקה ובעולם הוא יוצא דופן, כי הוא קורה בעידן הרשתות שמעצים את הסיפור בצורה דרמטית. 65% מהצעירים בארצות הברית עד גיל 24 ו-61% עד גיל 35 צורכים את המידע שלהם רק דרך הסושיאל ולא דרך ערוצי חדשות. בגדול, זה אומר שרב סרן שמועתי הפך לרמטכ"ל, וכל קונספירציה הזויה הופכת לעובדה מוחשית ומוגמרת. ובעולם שלנו כבר אין דבר שאפשר להמציא שמישהו יגיד עליו, לא קונה את זה. מה שמעניין הוא שגם מידע עובדתי שמתפרסם רק מזין את הקונספירציות ומנפח אותן עוד יותר. מי יזריק דם נערים מפוחדים? בוא נראה, המשטרה פרסמה שמות חשודים שהיו במסיבות של PDD, נעשה אחד ועוד אחד, ואופה, קמלה האריס? ידענו שהיא נראית יותר מדי צעירה לגילה. ואנחנו כישראלים כואבים את זה יותר מכולם. אנחנו יודעים כמה חשוב לא להעביר מידע לא מאומת בקבוצות ורשתות, שצריך לא לשתף מידע רגיש, אבל עדיין, לחלק, הפיתוי, רק לראות את הסרטון גדול והחדשות עסיסיות מדי כדי לשמור על עצמנו. אז ברור שאנחנו חרדים לפרטיות של משפחות שעוד לא יודעות שיקיריהן נפלו בקרב, ולא נפרסם שמות שהגיעו לנו דרך דוד של השומר בכניסה לאבו כביר, אבל אני מניח שגם פי דידי היה שמח שלא יעלילו עליו עלילות דם, תרתי משמע, גם אם הוא מפורסם. הצנזורה מתה הלכה למעשה ברגע שצוקרברג, שאגב גם השם שלו עלה ברשימה של מזריקי דם הילדים המפוחדים, התעורר באנגאובר אחרי הלילה שהוא חשב על פייסבוק. אם אתם רוצים שלילד שלכם יהיה מקצוע טוב לחיים, אל תשלחו אותו ללמוד איך להיות צנזור. כי מצד אחד יש אותנו והחולשות שלנו, אהבות הסנסציה והמציצנות שכל כך נגישים לנו, כי הן רק מרחק לחיצת כפתור, ומצד שני יש את הפלטפורמה שמאוד נהנית להפיץ מידע שהוא לא בהכרח אמין או מאומת, אבל היי, אנחנו רק הפלטפורמה. מה אכפת לנו שהרגשות שלכם כיהודים נפגעים כשאתם רואים תוכן אנטישמי? אז אצל מי הפתרון? אצל המדינה. יש רק דרך אחת והיא רגולציה, והאמת שזה כבר התחיל. הנה, אחרי שנים שאינסטגרם אמרה למערכת המשפט, וואו, הלוואי שהיינו יכולים, אבל אין לנו שום דרך לדעת שמי שפתח את החשבון הוא קטין, צו שופט שהוגש, עזר להם למצוא את הפתרון ומסתבר שאפשר לסרוק תעודת זהות כדי להוכיח גיל. הטכנולוגיה קיימת, הללויה. וזו הייתה רק סנונית ראשונה, כי המגמה הזאת תימשך, ורוב הסיכויים שבעולם של כל כך הרבה פייק, מתישהו, האמת, תחזור להיות נושא שאכפת גם לפלטפורמות. ולא רק בגלל שהם יבינו שזה חשוב, אלא בגלל שזה יעלה להם הרבה מאוד כסף אם לא.